הבלשית תמר, בואי נצא לפתור תעלומה. קפטן ים שלישי, תן לי למשל דוגמה. מה כתום, קופצני ועגול. ברעיון, יש לי פתרון. כדורסל. מה גדול וטעים לאכול. ברעיון, יש לי פתרון. צמר גפן מתוק. איזה כיף לפתור תעלומות. את וגם אני יוצאים להרפתקאות. נבלים יחד, דמיון מפעילים. מיצות הפוזים היה ממש טעים. איזה כיף לפתור תעלומות. את וגם אני יוצאים להרפתקאות. נבלים יחד, דמיון מפעילים. קדימה, בוא נתחיל בריקודים. תמר הבלשית וקפטן יום שלישי בהרפתקה בעיר. יום שלישי הגיע. נבהלתם? אל תדאגו, זו רק אני. טוב, אני רואה שאבא כבר כמעט מוכן, אז צריך להתארס. בואו נראה שיש לי הכל. זכוכית מגדלת, יש. פנקס וטוש, יש. וכמובן, כובע הבלשים שלי. הגיע הזמן לפתור תעלומה. קדימה. קפטן יום שלישי, הבלשית תמר מוכנה. מצוין, תמרי, מצוין. שימי לב. תרגלות מה תכננתי, אני, קפטן יום שלישי, קפטן אמיץ ביותר. עלייך לפתור חידה בעזרת שני רמזים. רמז אחד במקולת, רמז שני אצל סבא. ובכן, נתחיל בחידה. מוכנה? מוכנה. כרטיס בכיס כולם צריכים, ונפגוש שם הרבה מאוד אנשים. כרטיס? הרבה אנשים. הרבה אנשים. בא לי רעיון, יש לי פתרון. אנחנו הולכים לג'ימבורי. לג'ימבורי באים המון אנשים. וכמובן שחייבים כרטיס כדי להיכנס, כרטיס כניסה. בטוח שהרמז הראשון במקולת יהיה שקית, כדי לשמור על הנעליים. קדימה. בואו נצא לדרך. קדימה. מוצא את זה בשום מקום. ראית במקרה את הכובע שלי? איפה? לא חשוב, לא חשוב. נצא בלי. ובאמת אמרנו בלי. כובע בטאטה. קדימה. שלום תמרי! שלום קפטן יום שלישי, חיכיתי לכם. שלום, שלום. אני... אני כבר יודעת לאן קפטן יום שלישי לוקח אותי היום. לג'ימבורי! סבבי, קולורבי! מה אבא ביקש ממך להכין בשבילנו היום? שקית, לנעליים. אין תמיד הולכות לו לאיבוד. אבא ביקש ממני להכין, שימי לב, מגבת לבנה אנקיסטית! מגבת אנקיסטית לבנה? מעניין מאוד. מעניין, מסקרן, וחגיגי, מאוד. אבל בשביל מה צריך מגבת גדולה כל כך? לג'ימבורי. לא צריך. את צודקת, באמת לא צריך. אז לאן אנחנו הולכים היום? מה החידה? כרטיס בכיס, כולם צריכים, ונפגוש שם עוד הרבה מאוד אנשים. חידה כל כך קשה. בואי נחשוב יחד. עכשיו גילינו שהרמז הראשון הוא מגבת אנקיסטית לבנה. אבל איך המגבת קשורה לחידה? מעולה. בדיוק מה שחיפשתי. נחשוב. אני לא. זה מאוד יעזור לי. לא, לא, לא. יש לי פתרון. אנחנו הולכים לבריכה. לבריכה באים עוד המון אנשים. וכמובן שכדי להיכנס לבריכה צריכים כרטיס כניסה.
ובעזרת המגבת אני אתנגב אחרי שיצאתי מהמים, אחרת אני ארד מקור, לא? קדימה, לבית של סבא, לקבלת הרמז האחרון. בטוח שהרמז האחרון אצל סבא יהיה מצופים. ביי, דפני! ביי, ביי! ביי! תודה, דפנה! ביי! ביי! שלום, תמרי הבלשית, חיכיתי לך מתוקית. שלום, קפטן שמפטן. קפטן יום שלישי, שלום גם לך, מה שלומך? שלום, אבא, שלומי מצוין. כן. עברנו במכולת, יש לנו את כל הדברים ללא שום חיסורים. איזו הפתעה נהדרת, ממש הפתעה לתפארת. כן, כן. עם מגבת לבנה, איזה רעיון. אני רק מקווה שיש לך ניסיון, שהרי נצטרך לשים אותו. אבא, אני אסביר לך את הכל עוד מעט. אני אגש להתחיל. קפטן שמפטן, כן. אני כבר יודעת מה הרמז האחרון. כן? מצופים לבריכה, אבל איפה הם? מצופים הם לא הרמז האחרון, הם בכלל לא קשורים לפתרון. אם אלה לא מצופים, אז מה הרמז האחרון? הרמז האחרון, הרמז הגורלי, מתחרז עם המילה לי. חרוז למילה לי. אה? בלי. לא. גבולי. לא. שלילי. בכלל לא. ברוקולי? לא. כלי. כמעט. דלי. דלי, זה הרמז האחרון. כל הכבוד, אבל השיט תמר, איזה כישרון. אני יורד למרתף. דלי. מעניין מאוד. בלשים ובלשיות, התעלומה עוד לא נפתרה. אז קדימה, קומו על הרגליים, תנערו את הידיים ותרימו אותם גבוה על השמיים. יש לנו עוד תעלומה לפתור. כרטיס בכיס. הרבה אנשים. מגבת ענקיסטית. דלי. להפשיל שרוולים לא לוותר. להפשיל שרוולים לא לוותר. כי יש עוד כמה נקודות לחבר. יש עוד כמה נקודות לחבר. מגיעים למסקנה והיא לא נכונה. לא נכונה? נו אז מה? מתחילים מההתחלה. וחושבים. בא לי רעיון. מה? יש לי פתרון. מה? פתרתי את התעלומה. בית קולנוע. זה הפתרון של התעלומה. איזה כיף! טאדאם! לבית הקולנוע באים הרבה אנשים. חייבים כרטיס כניסה כדי להיכנס. המגבת הלבנה היא המסך הגדול. וכמובן שאי אפשר לראות סרט בלי דלי, מלא בפופקורן. בית הקולנוע שלי הכי קסום בעולם. לאט פרחה, לאט, אני לא יכול לרוץ כל כך בהם. שלום. ברוכים הבאים לסרט בטאטה. נא להכין כרטיסים. תוציא בבקשה, מוציא את הכרטיסים אצלך, ברחה. לא, לא, אני נתתי לך אתמול בלילה את הכרטיסים כדי שתשים בענק. תוציא אותם. זה אצלך בכיס. אצלי בכיס, את מבינה? מה פתאום שיהיה אצלי בכיס? בואו נבדוק. את יכולה לבדוק, מה אכפת? או, הנה הם. שורה 2, כיסא 9 ו-10, בבקשה. תענו מהסרט. תודה רבה. אוי! אוי, תראי מה עשית. לחת את כל הקולדוע. בסדר, תיכנסי קודם את. שקט שם, גברת. שקט, זה נורא מפריע. שקט. תודה שעזרתם לי, בלשים ובלשיות. נתראה בפעם הבאה. די! מספיק כבר, אתה לא בבית.